אנחנו נמצאים כאן בבריכת השילוח שנחשפה לפני שנים אחדות, בריכת ענק, שכאן רואים רק את הקצה שלה, את המדרגות שאנשים היו יורדים ובהמשך היו עולים להר הבית מכאן. הבוסתן שנמצא כאן מאחורינו למעשה נמצא על בריכת השילוח המקורית במלואה. כאן חשפו רק חלק מבריכת השילוח. המים הם מי מעיין הגיחון. שהיה מגיח ויוצא, השילוח, המים נשלחים והולכים, ולמקום הזה היו מגיעים בזמן שמחת בית השואבה בחג הסוכות, כאשר היו באים בשירה ובזמרה, שואבים מים, מנסחים אותם על גבי המזבח, הרי כאן, במקום שבו אנחנו נמצאים, במקום הנביאה, שם היו לוקחים את, ה, את אותם מים ומעלים לבית המקדש במדרגות שאותם נראה בהמשך. אנחנו נמצאים כאן בתחילת נקבת השילוח, מקום שהמים הנובעים מכאן היו מגיעים למעיין השילוח, ממלאים אותו. הנקבה הזו שנחצבה על ידי חזקיהו המלך, וכאשר נכנסו לתוכה מצאו לוח מתקופת חזקיהו, ושם כתוב כך: "תמה הנקבה, וזה היה דבר הנקבה. בעוד החוצבים מניפים את הגרזן אלה לקראת אלה, וכשנשארו רק שלוש אמות להינקב, נשמע כל איש קורא אל רעהו מקבוצה לקבוצה, וכן הלאה. תיאור מרגש מאותם הימים. באשר לחזקיהו המלך, במנסרה של סנחריב, שנמצאה בארמון של סנחריב באשור, נמצא הכיתוב הבא: "ואשר לחזקיהו היהודי, אותו קלאתי בתוך ירושלים עיר מלכותו כציפור בכלוב". הטלתי על העיר הסגר, ואת היציאה בשער עירו עשיתי לו לתועבה. לדעת מומחים, יש כאן הודעה של סנחריב מלך אשור, בסיפור התנכי, שהוא לא הצליח לכבוש את ירושלים, כי על לכיש במקומות אחרים הוא מתאר את הכיבוש, גם בתבליטים, גם באמירה, ומראה את הניצחון המרהיב שהיה לו שם מבחינתו, עם אכזריות נוראה, מה שעשה שם לתושבי לכיש, אפשר לראות שם את תושבי ירושלים. כשהם יוצאים מתוך העיר, ניתן לראות איך יהודים נראו באותם הימים. דברים שהרחבנו בהם בספר הארכיאולוגיה התנכית, וכאשר הוא מדבר על ירושלים, הוא אומר שרק שהוא כלא את חזקיהו בכלוב, מה שאומר שהוא צר על ירושלים, אבל לא הצליח להיכנס לתוכה, בדיוק כמו שמסופר בתנ״ך, שישעיהו הנביא הבטיח לחזקיהו המלך, שאתה ועם ישראל כל כך טהורים במעשיכם. והייתה שם נבואה מפי הנביא שוודאי שהקדוש ברוך הוא יגן עליהם וכמו שכתוב בפסוק שצבאו של סנחריב מתו באותו לילה בסוג של מגפה מסתורית בו הוא חזר לבדו לאשור. בפסוק כתוב ויצא מלאך השם בייך במחנה אשור דברים שנמצא להם תיעוד ברמז ברור כי המלכים של הימים מהם לא היו מספרים על כישלונות רק על ניצחונות וכאן הוא מספר שהוא כלא את חזקיהו וכאן בנקבה הזו אנחנו רואים עד עצם היום הזה תוצאות של הפעולות הגדולות שעשה חזקיהו המלך באותם הימים. בציור הזה שלפנינו אנחנו רואים את בריכת השילוח כשהיא במלוא תפארתה כפי שהייתה בתקופת בית המקדש. אנחנו רואים את מעלה המדרגות שהיו עולים לכיוון הר הבית. ועד שמגיעים שם למעלה, לכיוון הר הבית, בציור הזה מצויר עדיין המסגד, אז כמובן היה כאן בית המקדש בתפארתו. וכאן אנחנו רואים ציור קצת יותר מקרוב של עולים לרגל בשמחה ובטוב לבב, עם עיזים, עם כבשים, עם כל מה שהיו רוצים להעלות ולהקריב שם בבית המקדש, עד כאן הציורים. ופה מיד אנחנו רואים כאן לפנינו, ניתן לראות את המדרגות. המדרגות האלה שהן המדרגות המקוריות שבהן עלו אבותינו עולי הרגל לירושלים לאחר שהיו בבריכת השילוח דרכו על האבנים האלה וניתן לראות שהמדרגות נבנו בצורה מאוד חכמה כראוי למי שעולה לבית השם כי המדרגות אילו היו כל המדרגות כמו שני אלה מאוד קרובות וצרות הרי לא רק מדובר בעניין של עייפות אלא אנשים היו רצים היו יורדים עולים אבל כאשר יש לנו כאן הליכה על המדרגות האלה שהן רחבות יותר ואז עולים מדרגה ומתקדמים ושוב הולכים כך בעצם עולים בצורה מכובדת לבית השם לא בריצה מזלזלת, לא בקפיצה ממדרגה למדרגה צורת המדרגות הזו חייבה הליכה מכובדת שוב עולים, דורכים, מתקדמים ועולים במעלה עד שמגיעים לבית השם כפי שניתן לראות כאן מאחורי השער את המדרגות שעולים וממשיכים עד הר הבית. אגב, כמה חשוב באמת כשמחפשים לקחת את הילדים, את המשפחה, לטיול בתקופת החופש, בתקופת בין הזמנים, לבוא למקומות האלה, מקום כזה כמו עיר דוד, לחבר את הילדים, לחבר את הדורות הבאים עם השורשים, כך גם מנהלי בתי ספר, גבאי בתי כנסת, לארגן ולהביא. אנשים פה ירגישו, הם דורכים על האבנים, לא מדובר כאן בשחזור, אלא מדובר באבנים המקוריות. שעליהם דרכו אבותינו בתקופת בית המקדש השני, היו עולים להר הבית. אנחנו נמצאים כאן על המשך המדרגות שראינו בסמוך לבריכת השילוח, כאשר יהודים התחילו שם ליד בריכת הטבילה, עלו במדרגות, הגיעו למקום הזה, התקדמו. זהו בעצם הקיר הדרומי של הר הבית. מה שאנחנו רואים כעת זו בנייה מתקופה מאוחרת יותר על היסודות של הבנייה המוקדמת, על הבסיס של תקופת בית המקדש. השערים שאנחנו רואים כאן, אלו הם שערי חולדה. שערי חולדה, למעשה, בתקופת בית המקדש, הם היו שערי הכניסה העיקריים והמרכזיים אל תוך הר הבית. השערים נמצאים בצד המזרחי של הכותל הדרומי של הר הבית. היו נכנסים משם והיו פונים לכיוון מערב. מלבד בודדים שהיו פונים לכיוון ההפוך, כמו שחז"ל מציינים, שאותם שהיו צריכים ישועות, היו צריכים שהתפללו עליהם, הם אלה שפנו לכיוון הפוך, ואז אנשים ידעו שהאדם זקוק לעזרה, עבדה לו אבדה, וכן על זה הדרך. אבל באופן כללי היו נכנסים דרך שערי חולדה, שזה הצד המזרחי של הר הבית, וכשהיו יוצאים, היו יוצאים, אנחנו רואים כאן את קצה הקשץ, זה היה השער של היציאה מהר הבית. ניתן לראות כאן את כל המדרגות הכל כך רחבות האלה, וכשנתאר לעצמנו את המון העם, אלה עולים לכיוון חולדה ואלה יורדים מהשער האחר, אלה עולים בכל צהלה, מביאים איתם את הקורבנות וכל מה שהיו רוצים להתפלל ולבקש שם בהר הבית, ועכשיו בעוונותינו רואים רק את החורבות, את השרידים של אותם הדברים. ועבורנו יש בזה כמה וכמה חיזוקים, גם אמת מארץ תצמח. כשארגון אונסק"ו מצביע וטוען אין קשר היסטורי בין עם ישראל לבין המקומות הקדושים בירושלים, האבנים האלה צועקות כנגדם כמה דברי הבל הם מדברים. עם ישראל מחובר לתורה הקדושה, לבורא העולם, לארץ ישראל, והדבר הזה יימשך. ויוביל את עם ישראל לעד, עד ביאת המשיח. רק מבחינתנו, כמו שאומרים חז"ל, כדי שמשיח יגיע, בית המקדש ייבנה, אנחנו מחויבים לעשות חשבון נפש, לתקן את מעשינו באהבה, באחדות, במצוות שבין אדם למקום, במצוות שבין אדם לחברו. וכמה חשוב באמת שכולנו, כל אחד מאיתנו, נתאחד יחד לקבל היום קבלה מיוחדת של עלייה, של התחזקות, של התרוממות. כל אחד ואחד, במה שידו מגעת, כתוב בפסוק "לב יודע מרת נפשו". כל אדם יודע מה הוא צריך לתקן. אדם אחד בשמירת שבת, אדם שני בשמירת עיניים. זה בלשון הרע, ברכילות, בשנאה. אדם שמכיר בעצמו שהוא לא דן לכף זכות, להתחיל לעבוד על זה, לדון לכף זכות. אדם שיודע שאצלו התפילין לא מדי יום, מהיום יקבל על עצמו להניח תפילין. טהרת המשפחה, לקבל קבלות של עלייה, של התרוממות, של קרבת השם, כשהבסיס לכל הוא קביעות עיתים לתורה. כשאדם יודע יום-יום, הוא קובע עיתים לתורה, מתמלא בידע. הידע נותן לאדם כוח, הוא מבין מה הוא עושה, הוא מבין מה המשמעות. אישה גם היא צריכה ללמוד תורה, אבל גבר חייב כל יום. הפלס שמיישר ומחזיר אותו למסלול, כשהוא מגיע לשיעור תורה בסיום יום של עבודה, או בתחילת יום של עבודה, או בצהריים. אבל כל אחד ואחת מאיתנו נקבל על עצמנו בעזרת השם ביום המיוחד הזה קבלות מיוחדות, ונזכה במהרה לבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן.